אחד הקטעים היחידים בחומת ירושלים. חומה שאורכה כ-5 קילומטרים, 4.5 קילומטרים. זהו הקטע, אפשר לומר, יחיד שאפשר לראות פה תקופות שונות ושרידים של החומה. ובעיקר, מה שחשוב פה, לראות כאן שרידים של קברים מתקופת בית ראשון. כל סימני החציבה שאתם רואים פה, זה סימני חציבה מתקופת בית ראשון. ואלו כאמור קברים מתקופת בית ראשון. שימו לב לפתחים המשוכללים, לסימטריה, מה שמעיד כי הנקברים כאן היו אנשים חשובים. יש כאן שלושה פתחים. מי יודע מי נקבר כאן? אולי כהנים שעבדו בבית המקדש, אולי כהנים גדולים, מי יודע. מרגש מאוד לעמוד במקום הזה. כמובן, ככל שהנטבחים הם במקום נמוך יותר, אז הם קדומים יותר. יש לנו פה קטעים בחומה מתקופת חזקיהו המלך, שזה שלהי בית ראשון, ויש פה קטעים שמזוהים בוודאות מהתקופה החשמונאית. אפשר לראות פה קטע חיצוני של החומה ששופץ לפני כ-10 שנים. הוא היה ממש על סף התמוטטות. בין האבנים אפשר לראות פה את התוספת שהוסיפו פה. יש קטעים אפילו שהוסיפו אבנים. הקטע העליון כמובן הוא מלפני כ-500 שנה, תקופת סולימן המפואר. נמשיך לנוע דרומה על גבי הדשא הירוק. שוב קטעים מתקופות שונות, קטעים של החומה מתקופות שונות. זהו ממש סלע היסוד שעליו בנו את החומה. הנה, זה נקודת המפגש בין סלע היסוד לנדבך הראשון.